קשה מדי. הממשלה יש לה אחריות לטפל בעניין הזה, ואנחנו נאבק אתכם ביחד עד שיפתרו את הבעיה הזו. אנחנו לא מפסיקים. הממשלה אומרת שוואלה באמת אנחנו נותנים לנו שתי אפשרויות, או לחזור הביתה או להיות במתקן הפתוח. אנחנו רואים, זה לא מקובל עלינו. לא מתקן פתוח ולא לחזור הביתה. אם אומרים שאנחנו נהיה במתקן פתוח בגלל שלא צריכים לשלם כסף לדירות, לא צריך, כאילו, מביאים לנו אוכל, אבל אנחנו לא מוכנים לאכול חומוס וגבינה כל הזמן. שיתנו לנו שם, לא מוכנים בגלל, לא הולכים למתקן פתוח בגלל האוכל. אנחנו יש לנו מספיק אוכל באפריקה. ואם אנחנו זוכרים טוב בהיסטוריה, אם היהודים הגיעו למצרים שם וקיבלו אוכל מאפריקה, זה אנחנו עשינו את זה. דבר אחד שאני רוצה לשלוח את זה לממשלת ישראל. עכשיו אנחנו מבקשים דבר אחד, לסגור את כל המתקן שם ולשחרר את כל האנשים שנמצאים שם, והמשטרה תפסיק לעצור את האנשים. להפסיק את הבקשות שלנו בצורה נכונה ואמיתית, שיכירו אותנו כפליטים. יש לי מסר לנו, אנחנו כפליטים. חברים, אנחנו סבלנו הרבה ואנחנו לא מוכנים שכל החיים שלנו נבקש להיות פליטים. אנחנו, אני אגיד את המשפט הזה באנגלית. We have the same chance to succeed as anybody else because we are human beings, we are free and we are equal. We are equal not just in the eyes of God but also in our own. That's why we have to stand for our rights. אנחנו ממשיכים. הם מחליטים כל המחלטות שנגדנו, וקשה מאוד של לסבור את זה, אבל אנחנו נהיה חזקים יותר, לא נהיה חלשים. אנחנו נתמודד עם זה, נתמודד. אל תהיו חלשים, אל תפחדו, ואנחנו מצליחים, אני אומר לכם, אנחנו מצליחים. מצליחים ב-100%, אני מבטיח לכם את זה. רק להמשיך את המאבק הזה. אנחנו לא לבד, כל העולם איתנו, ישראלים איתנו, ואנחנו הכוח. אף אחד לא יכול לחייב אותנו לעשות משהו. אם אנחנו רוצים ללכת לכלא, לא הולכים. אם החלטנו רוצים ללכת לכלא, נלך כולנו ביחד. שמים אותנו בכלא בגלל שאומרים שאנחנו מסתננים ולא חוקיים. אומרים שאנחנו מסתננים ולא חוקיים. אוקיי, ויש הרבה אנשים שאומרים, וואלה באמת, אם אתם ככה כאילו חזקים ועושים שיבוטות כאלה, למה אתם לא מחליפים השלטונים במדינות שלכם? אני אומר להם שאם יש מדינה כמו שמדינת ישראל ויש, כאילו עוזרת למדינות כמו שאריתריאה, שגריר של אריתריאה שנמצא כאן, אז אנחנו לא יכולים לשרת את הממשלה, לא יכולים לשרת את השלטונים שם. תעשו דבר אחד, תעשו לנו טובה, השגריר שנמצא פה הוא לא חוקי. הוא שגריר שלנו? הוא לא חוקי, הוא לא שגריר שלנו. לגרש אותו הביתה קודם, לשים אותו במתקן פתוח קודם. חברים יקרים, נהיה חזקים ונמשיך את המאבק ונמשיך עד שיהיה פתרון. תודה רבה לכם.